שלום, כאן רג'י, והטיפ של היום יהיה איך להתאים את האיפור לבגד שאת לובשת. אז בואי נצא לדרך. קרה לך פעם שבחרת בגד שאיתו את רוצה ללכת, אבל כשהגעת לנושא האיפור, התלבטת. מה מתאים לבגד? עכשיו, האיפור צריך לא רק להתאים לבגד, הוא צריך להתאים לצבע עור, לצבע עיניים ולבגד. עכשיו, יש פה הרבה נתונים שאת צריכה לאחד אותם וליצור הרמוניה, שביחד תיתן לנו מראה נעים, אסתטי, רגוע או אנרגטי, לא משעמם, שיהיה מעניין. הם צריכים להתאים אחד לשני. אז איך עושים את זה? היום אני רוצה לדבר בעיקר על התאמת הצבעים לבגד. בסרטונים הבאים אני גם אדבר על התאמת הצבעים לצבע עור ולצבע עיניים. אז לפי מה את יכולה להתאים את צבעי האיפור לבגד שאת לובשת? אז אני חילקתי את זה לשניים. אחד, לפי האינטואיציה שלך, מה שאת מרגישה, מה שאת רואה, מה שאת מחליטה, מה שנראה לך יותר טוב. אינטואיציה זה משהו שאי אפשר להסביר, זה יותר הרגשה. ומה שבעינייך נראה נכון, זה נכון. ושתיים, לפי חוקי גלגל הצבעים. את יכולה לראות פה למעלה בפינה את גלגל הצבעים, את יכולה לראות איזה צבע נמצא ליד איזה צבע, ואיזה צבע מנוגד לאיזה צבע. ויש בו חוקים. יש צבעים שהם אחד ליד השני, יש צבעים שהם אחד מול השני, וזה צבעים מנוגדים אחד לשני. מה קורה כשאני שמה צבע שהוא אחד ליד השני? מה קורה כשאני שמה צבע שהוא מנוגד לשני? אז בואי ניכנס לזה קצת. א', יהיה מאוד יפה ונכון לחבר צבעים שהם מאותה משפחה ושהם אחד ליד השני, ושגוונים ותת גוונים. זה מאוד יפה לחבר, זה זורם וזה יפה לחבר ביניהם. את יכולה גם לקחת צבעים שהם לא מאותה משפחה, כמו כתום וכחול, שהם אחד מול השני, הם צבעים מנוגדים אחד לשני, ולשים ביניהם תת גוונים, למשל כחול בגוונים שונים, או כתום בגוונים שונים. כמובן שלא תשימי אלף צבעים על העין, אבל אם את לוקחת כחול בשני גוונים וכתום בגוון אחד, אוקיי? את יכולה לשלב ביניהם. את יכולה לשחק עם הצבעים. צבע מנוגד מבליט אחד את השני. עכשיו, אם את שמה צבעים מנוגדים וביניהם את שמה קצת תת גוונים, אז המעברים הם יותר הרמונים. הם יותר חלקים, יותר זורמים. הגוונים מתחלקים לשתי קבוצות עיקריות, צבעים חמים וצבעים קרים. עכשיו, המון בנות שואלות, איך אני אדע מה הוא צבע חם ומה הוא צבע קר? אין לי ידע בהם, לא למדתי אומנות, אוקיי? אז זה מאוד פשוט. מה שבטבע מקרין חום, זה צבע חם. מה שבטבע מקרין קור, זה צבע קר. את הולכת לים בקיץ, השמש מקרינה חום. אז כל הכתומים יהיו צבעים חמים. האדמה מקרינה חום. אז כל הצבעים החומים יהיו חמים. את נכנסת למים, המים מקררים אותך. הם כחולים. אז כל הגוונים הכחולים, הסגולים, הירוקים, יהיו קרים. ממש ממש פשוט. עכשיו, אני רוצה לתת לך כמה טיפים על צבעים שמתאימים אחד לשני. אם הבגד שלך הוא כחול, יתאימו לך אפורים, כחולים, תכלת, חומים, שחור. אם הבגד שלך הוא חום או זהב, יתאימו סגולים, כחולים, חציל, ירוק, בורדו. אם הבגד בצבע סגול, יתאימו לך חומים, אפורים, סגולים, ורודים,
זהב ושחור. אם הבגד בצבע שחור, לבן או אפור, את יכולה להתאים כל צבע, כי אלה צבעים ניטרליים שמתאימים לכל צבע. לבגדים בצבע ירוק, את יכולה להתאים ירוק, חום, אפור, בורדו ושחור. לבגדים בצבע אדום, כתום או צהוב, יתאים מאוד אפור, שחור, כחול וחומים. לבגדים בצבע בורדו יתאים צבע כסף, צבע שחור, אפור, חום, בורדו. אם יש לך בגד שהוא מאוד צבעוני, את לוקחת את הצבע הדומיננטי מתוך הבגד ואליו את מתאימה את צבעי האיפור. את יכולה גם לקחת בצבעי האיפור את אחד מהצבעים שהוא יהיה כמו הבגד, וצבע אחר שהוא מנוגד. אפשר לשחק עם זה. אוקיי, אני מקווה שנתתי לך כלים שאת יכולה להשתמש בהם, ובמידה ויש לך שאלות, אני אשמח לענות לך כי אני כאן בשבילך. ובינתיים, אני אסיים את הטיפ כאן, אני אומר לך להתראות בטיפ הבא, ושיהיה לך אחלה שבוע. ביי.